אמיתי אצלכם באוזניים, שמיניסטים אורגינל ואתם על הזין. מחלוב אמיתי אצלכם באוזניים, שמיניסטים אורגינל ואתם על הזין. זה הפינאלי, לעזוב את המקום הזה כבר בא לי. 12 שנה עם הכיתה הזאת נשבר לי לא נורמלי. זה בא לי אנתרופוסוף אוריגינל, כולם פה רגילים, אני אינדיבידואל. כל מה שצריך זה חלילית, קסילופון, כישרון, סגנון. כל שיר נהיה קנון, אני האור של התיכון. משמע אני עליון, אז שכולכם תלמדו, אנחנו בסלון. היי, זוהר לוי, זה הטלפון שלי. פיתחת אותי, גידלת אותי וגם את העציצים. רטלין, הקלות, כל אחד פה מקומבן. לא נכנס לבגרות, אם אין לי תוספת זמן אם העתקתי. בחיים אני לא אגיד ואם רציתי את השיעור מיד אני אפסיק, אני שמיניסט. חוקים עליי לא תופסים, כשזוהר מתעצבנת, כולם חנפנים. מבינים את העניינים, מרימים את האווירה, הולכים לשנת שירות לצבא למכינה, שרימו את הידיים אל השמיים, קצת בכבוד, קצת כמה. מבינים את העניינים, מרימים את האווירה, תיכון בלי הכיתה שלנו פשוט יש שמה, שרימו את הידיים אל השמיים, קצת בכבוד, קצת כמה. הם היו מוכרים סמים, אז אני חנות מפעל, שמיניסט מטלטלים, אוהב רק מגולגל. מחכים להפסקה כי בשיעור אני נגמל, יש לי טקטיקה רעות, יש לך מכתב לרמטכ"ל. אני בקשב, גם אם הלכתי לישון, אני השיקור, שכל אחד מכם יזכור, אלוהים ישמור, זוהר תחת כמו קיטור, לא מחכה שיספר, לזוהר יש מקור. תזכור, גם במדבר יפתח הולך יחף, תעלה במדרגות, בטוח תתעלף, אז ידבט המפתחות למעלית שולף, לא מאחר בכוונה, אני פשוט קצת מעופף ואני לא לבד. גם יוחאי מאחר, היו במפרים בדרך, מחילה זוהר נודר. להיות או לא להיות, אתמול למדתי על את החיים מסובכים, אבל המשמעות היא מוות. מבינים את העניינים, מרימים את האווירה, הולכים לשנת שירות לצבא למכינה, שרימו את הידיים אל השמיים, קצת בכבוד, קצת כמה. מבינים את העניינים, מרימים את האווירה, תיכון בלי הכיתה שלנו פשוט יש שמה, שרימו את הידיים אל השמיים, קצת בכבוד, קצת כמה. גבר כה מסיבי, החרשן אולטימטיבי, כל כך פרובוקטיבי, אני מדבר ואת תקשיבי, צועק בכיתה באופן כל כך אינטנסיבי, עמליה מאוהבת בי באופן אובססיבי, עכשיו דממה חיים י"ב על הבמה, אנחנו כל כך לא התים אלא צמחיהם הגנה, כן אני קולר את דעתי, אני אומר טסט חמישי כי באדום אני לא עוצר. אנתרופוסוף עצבני, שמאלני קיצוני, סופר רגשני, קצת מרוכז בעצמי, תסמונת ילד שני זה אני, יודניקית קרצה לי, שיט לא חוקי, אורי כל כך סמכותי שמישהו יחזיק אותי. אחרי 12 שנים עברתי תהליך פנימי עם הוראה ייחודית, אגדית בלעדית, כולנו י"ב בלעדיכם מי אני. מבינים את העניינים, מרימים את האווירה, הולכים לשנת שירות לצבא למכינה, תרימו את הידיים אל השמיים, קצת בכבוד, קצת כמה. מבינים את העניינים, מרימים את האווירה, תיכון בלי הכיתה שלו פשוט יש שמה, תרימו את הידיים אל השמיים, קצת בכבוד, קצת כמה. שלום, רק רצינו לעדכן שלצערנו לא מצאנו התאמה בינך לבין אף אחת משנות השירות של התנועה הקיבוצית. אין בעיה, רק רציתי לעדכן שאני תלמידה של זוהר. איזה זוהר? זוהר לוי. אין בעיה, נשקול מחדש.